שלום, שמי גיא יונתן, אני סטודנט לתואר הכפול במחלקה להנדסת בניין ובמחלקה למדעי כדור הארץ והסביבה, והפרויקט שלי עוסק בתכן בניין מגורים באשדוד. במהלך הפרזנטציה נעבור קצת על רקע ותוכניות אדריכליות של הפרויקט ואדבר על אתגרים שעלו במהלכו. לאחר מכן נעבור על החלופות שהצעתי לכל תקרה ועל החלופה הנבחרת ואסביר איך העומסים עוברים במבנה עד הביסוס. אציג אנליזות דינמיות שביצעתי ולבסוף את תוצאות התכן שקיבלתי. קצת על הפרויקט. הפרויקט עוסק בתכנון מבנה מגורים בעל 20 קומות ועוד קומת חניה תת-קרקעית. המבנה בעל צורה לא רגולרית, מה שהשפיע על האנליזות הדינמיות, ומערכת הקשחה אופקית שבנויה מממ"דים ופירי מעליות שמחוברים באמצעות דיאפגרמות קשיחות, שזה בעצם התקרות של כל קומה, שיוצרות מקשה אחת ועוזרות לעומסים האופקיים לעבור. התחלנו את הפרויקט בעצם מקבלת תוכניות אדריכליות ודוח קרקע, דבר שנתן בסיס לכל החישובים ולכל המיקום עמודים ובחירת חלופות, ואחרי זה באנליזות שביצעתי בסטראפ ובכל מיני תוכנות אלמנטים אחרות. התוכניות האדריכליות מאוד השפיעו על איך שהמבנה ייראה. מתוך 5 תקרות שונות שיש במבנה, בסוף בחרתי ב3 הקלאסיות, שזה הטיפוסית, פנטהאוז והתקרה של החניון. ויתרתי על תקרת הגג ועל רצפת הלובי תכלס. למה? כי צריך לתכנן רק 3. בהנחות שביצעתי באנליזות הדינמיות בעיקר, תקרת הגג היא כמו תקרת הפנטהאוז, ותקרת רצפת הלובי היא כמו תקרה של קומה טיפוסית. בחרתי להציג את האתגרים בשתי קטגוריות שונות. אתגרים הנדסיים, היינו צריכים לשלב את כל מה שלמדנו במהלך התואר, אם זה בטון, בניית המהנדס, דינמיקת מבנים, כל מיני דברים כאלה, אירועים חריגים. היינו צריכים להבין הבנה מרחבית של המבנה, להבין איך אפשר למקם את העמודים, איך אפשר שהעומסים יעברו בצורה הכי טובה, הכי יעילה. לבצע הנחות במקרה הצורך, במקרה של מפתחות שאנחנו לא מכירים, כל מיני דברים שלא עברנו להם במהלך התואר, אם זה ביסוס ואנליזות דינמיות בסטראפ וכל מיני דברים כאלה. לבצע הנחות בצורה הנדסית ונכונה. האתגרים האחרים זה אתגרים אישיים. הייתי צריך לקבל אחריות אישית, לנהל לוח זמני לעצמי, להבין שיש דדליין שצריך להגיע אליו, והזמן היה לא ארוך בכלל. הרבה דברים שצריך ללמד את עצמך, שימוש בתוכנות שלא נגענו בהם, תכן של דברים שלא באמת למדנו. והאתגר הכי קשה מכולם זה היה המילואים. יש לי הרבה ביקורת על מה שהיה עם המילואים בפרויקט, אבל אם מעוניינים לשמוע, לא כאן. ניגש להשוואת חלופות. אחרי שביצענו תכן ראשוני לכל חלופה, ריכזנו את כל הנתונים בטבלה. ככה נראית הטבלה בדוח. אני תכף אראה לכם איך הקריטריונים נראים בצורה יותר נוחה, בצורה של רשימת מכולת. לפי דעתי הקריטריון הכי חשוב זה הקריטריון הכלכלי. אני חושב שזה גם בכללי בענף ככה, שום פרויקט לא יוצא לפועל אם הוא לא משתלם כלכלית, ובעצם כל הקריטריונים האחרים משליכים על הכלכלי. אם זה זמן וקצב ביצוע, בקריטריון הביצועי זה בעצם גם משפיע על משכורות ועל חומרים ועל איכות המבנה. איכות המבנה גם משפיעה בסוף על הפן הכלכלי, משקל עצמי של המבנה משפיע על הפן הכלכלי. בעצם כל הקריטריונים מתכנסים לשם, אבל נתתי גם אחוזים אחרים כמובן לדברים אחרים, כפי שניתן לראות. נתחיל מהקומה הטיפוסית. שתי החלופות שהצגתי זה תקרה מקשית ותקרת ערוגות. בחרתי בתקרה המקשית. חישובים הבולטים בתכן ראשוני זה בעצם מגבלת התמירות, הנחה של גובה מסוים ולראות שהוא עומד בתוכנה, בסטראפ, בשקיעות, ומפתח שקיל שעובדים גם לפיו בסטראפ. בסוף אחרי החמרות והוספה של 15%
שצריך להוסיף, אם עושים חישוב בתוכנת אלמנטים סופיים, יצא שהגובה של התקרה הטיפוסית היא 25 סנטימטר, שזה די סטנדרטי. קומת פנטהאוז, בעצם אותן חלופות. אני רק אדגיש שחלופות אחרות הן היו קצת פחות רלוונטיות בגלל שזה מבנה מגורים וצריך שהוא יהיה אסתטי ויפה ונראה טוב לעין. גם פה בחרתי בתקרה מקשית. שינוי אחד קטן זה שפה במרפסת היו שקיעות מאוד מאוד גדולות בגלל שהיא קצת זיזית, קצת עומסים לחדירה, כל מיני דברים כאלה, כאילו בעד חדירה. נתתי לה, לפי השקיעות שקיבלתי בסטראפ, עובי 15 סנטימטר מעל התקרה המקשית שנבחרה בפנטהאוז. המספרים שם יותר גדולים, אז גם יצאה תקרה מקשית בפנים יותר גדולה, 29 סנטימטר. נעבור לקומת החניון. פה הצגתי 3 חלופות. תקרה מקשית, ערוגות. ערוגות היא פשוט לא משתלמת לפי דעתי מבחינה ביצועית. תקרה מקשית יצאה יקרה מדי פה. לכן הלכתי על תקרת לוחדים דווקא. מבחינה אסתטית תקרת חניון לא נורא אם הגבהים יהיו שונים, אז זה בסדר גם לבחור לוחד אחר לכל אחד, ככה תחסוך כסף. נתתי לפי אזורים פה, לפי מפתחים ולפי אזורים, לכל אזור לוחד שונה, קורות בין כל אזור חושבו לפי הלוחדים שנבחרו. העומסים, זרימת עומסים. העומסים זורמים פה לביסוס מלמעלה למטה, העומסים האופקיים שהמבנה מקבל, מבחינת, והקרקע מקבלת בסוף את כל העומסים האופקיים אליה. מבחינת עומסים גרביטציוניים, העומסים עוברים דרך הקירות הקשחה של הממ"דים, וגם פירה מעליות, ודרך עמודים. בעצם לפי שטחי השפעה, העומסים מתחלקים ומגיעים עד לביסוס. מבחינת מערכת הביסוס, אני בחרתי ברפסודה, את האמת בחוסר הבנה מוחלט, אבל בעיקר כי זו ההמלצה שהייתה כתובה בדוח יועץ קרקע. לפי הרפסודה חושבה לפי מרחק של אופסט של 4 מטר מקומת החניון, שזה בעצם יצא כמעט השטח של המגרש. עובי הרפסודה שהנחתי וגם עובי שנבחר בסוף לפי כל הבדיקות הוא 150 סנטימטר. ביצעתי בדיקות של מאמץ מגע, בדיקת חדירה של העמודים ושל הקירות, ובדיקת שקיעה דיפרנציאלית, לראות שהשקיעה הכי נמוכה והשקיעה הכי גבוהה לא חורגות מהשקיעה המותרת, וזה השקיעה שנבחרה, זה הרפסודה שנבחרה, סליחה. אנליזה לרעידות אדמה. אוקיי, אז ביצעתי 3 אנליזות תכלס לעומסים אופקיים. הראשונה זה אנליזה סטטית שקילה. אלו הנתונים, דברים חשובים, זה מקדם חשיבות I שווה 1, מבנה מגורים, רמת משיכות בינונית, זאת הנחה כללית כזאת, וסוג קרקעי לפי הדוח קרקע. זאת טבלת הנתונים מהאקסל. יצא לנו כוח אופקי בראש המבנה כזה. זה הספקטרום תגובה שקיבלתי מהנתונים שהוצאתי לפי מיקום של המבנה, וזה המקדם תכן הסייסמי, ה-CD. הוצאתי כוחות אופקיים במבנה, מהלך גזירה לפי הכוחות האופקיים ומהלך מומנטים. הכל יצא די סטנדרטי, לא התעכבתי על זה יותר מדי. אחרי זה ביצעתי אנליזה מודלית. בתכלס אנליזה סטטית שקילה לא מתאימה למבנה שלנו, כי הוא מבנה לא סדיר והוא עם צורה לא רגולרית. האנליזה המודלית היא הרבה יותר רלוונטית אלינו. אני מציג לכם פה את השני המודים הראשונים עם אקצנטריות חיובית בציר X. אלו התוצאות שיצאו לנו מבחינת ספקטרום תגובה, כוחות, מקדם תכן סייסמי וכו'. היה מאוד חריג ההבדלים בין האנליזה המודלית לסטטית שקילה, אבל הנחתי שזה בגלל שסטטית שקילה פשוט לא מתאימה למבנה הזה. אחרי זה ביצעתי אנליזה לעומסי רוח. אני חושב שהאנליזה הזאת היא די מיותרת בישראל,
כי הרוחות פה הן לא בסופות טייפון, רוב הפעמים בגלל שאנחנו קרובים לשבר, רעידות אדמה יהיו הרבה יותר רלוונטיות לחישוב עומסים אופקיים מהאנליזה לעומסי הרוח, אבל הצגתי את זה בכל מקרה. מבחינת תכן מפורט, תכננתי את התקרה המקשית של הקומה הטיפוסית, בחרתי רשת של קוטר 10, כל 20 לשני הכיוונים, ואחרי זה לפי שיטת וודנהמר הוספתי מוטות בודדים במקומות שהרשת לא עונה עליהם, לפי הסטראפ. חשבתי את הקורה בין הרמפת ירידה לחניון לאזור שצמוד אליה, לפי חישוב ידני, וגם הכנסתי את הנתונים אחרי זה לתוכנת בימד, ויצא שהתוצאות הן די אחד לאחד. תכננתי את הקיר הקשחה של הממד, תכלס הממדים הם די זהים, אז הוא תופס כמעט לכל הקירות חוץ מהפיר מעליות. ואחרי זה גם תכננתי עמוד, בחרתי את העמוד במרפסת של הפנטהאוז, הוא יורד עד לביסוס, זה פשוט העמוד הכי מחמיר מלמעלה, אז החלטתי ללכת עליו. זהו, ביצעתי בדיקות חדירה, ביצעתי בדיקות תמירות, בדיקות קריסה וכו'. לסיכום, הפרויקט עזר לי להעמיק את הידע שרכשתי במהלך התואר, להבין אותו באמת, להתעסק בו באמת, לגעת בדברים. שמחתי שיצא לי להשתמש בהרבה תוכנות ואלמנטים סופיים ותוכנות מידול, אם זה רביט ואוטוקאד, ואם זה סטראפט וסופיסטיק ובימד וקולומד וכל התוכנות האלה שלא יצא לי לגעת בהם עד עכשיו. למידה עצמית תמיד חשוב, תמיד נכון, גם בעולם העבודה, ובעיקר יצר סקרנות להמשך. תודה רבה על ההקשבה.